הפטרת דברים. ברוך אתה אמוני אלוקנו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אמוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על יהודה וירושלים בימי עוזיהו יותם, אחז יחזקיהו מלכי יהודה, שמעו שמיים והאזיני ארץ, כי אדוני דיבר, בנים גידלתי ורוממתי, והם פשעו בי, ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. הוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים, עזבו את אדוני, ניעצו את קדוש ישראל, נזורו אחור, על מתוקו עוד תוסיפו שרם, כל ראש לחולי וכל לבב דווי. מכף רגל ועד ראש אין בו מתום, פצע וחבורה ומקטריה, לא זורו ולא חובשו ולא רוככה בשמן. ארציכם שממה, עריכם שרופות אש, אדמתכם לנכדיכם זרים אוכלים אותה, ושממה כמהפכת זרים. ונותרה בציון כסוכה וחרם, כמלונה ומקשה, כעיר נצורה. לולי אדוני צבאות הותיר לנו, שריד כמעט כסדום היינו, לעמורה דמינו. שמעו דבר אדוני קציני סדום, האזינו תורת אלוהינו עם עמורה. למה לי רוב זבחיכם, יאמר אדוני, סבנתי עולות אלים וחלב מריעים, ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. כי תבואו לראות פניי, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? לא תוסיפו, הביא מן חדשיו כתורת תועבה, היא לי חודש ושבת, קרוא מקרא,
לא אוכל אבן ועצרה. חודשכם ומועדכם שנאה נפשי, היו עליי לטורח, נלאתי נסום. ובפריסכם כפיכם, אעלים עיניי מכם, גם כי תרבו תפילה, אינני שומע ידיכם, דמים מלאו, רחצו, הזקו, הסירו, רוע מעלה לכם מנגד עיניי, חידלו הרי לימדו היטב, דרשו משפט אשר הוא חמוץ, שבטו יתום, ריבו אלמנה, לכונה ונבחך יאמר אדוני, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, אם יאדימו חתולה, כצמר יהיו. אם טובו ושמעתם, טוב הארץ תאכלו, ואם תמאנו ומריתם, חרב תאכלו, כי פי אדוני דיבר, איכה הייתה לזונה, קריה נאמנה, מלאתי משפט, צדק ילין בה, ועתה מרצחים, כספך היה לסירים, סובך מהול במים. שרייך סוררים, וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד, ורודף שלמונים, יתום לא ישפוטו, וריב אלמנה לא יבוא עליהם. לכן נאום האדון, אדוני צבאות, אביר ישראל, הוי אנחם מצרי, ואנקמה מאויביי, ואשיב ידי עלייך, ואצרוף כבור שיריך, ואסירה כל בדילייך, ואשיבה שופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה. אחריכן יקר לך עיר הצדק, קריה נאמנה, ציון במשפט תיפדה, ושביה בצדקה.